תפילת העשיריה. בורא עולם, תודה לך שאתה נותן לנו להיכנס לערבות בינינו. תן לנו להיות באני לדודי ודודי לי, ולמדנו להשלים זה את זה עד לאהבה שלמה. תן לחברות ולמשפחותיהן בריאות בגוף ונפש, ורצון לדעת אותך. אין עוד מלבדך. אנא, עזור לנו לבטל את הרצון האגואיסטי שלנו לטובת רצונך הטוב והמטיב לכל. עזור לנו להתקלל כאישה אחת בלב אחד בפעולת החיבור שמגיע עלינו לטובה וברכה. תן לנו כוחות ורצון לתת מאמץ מקסימלי לחיבור בכנס ובכלל. עזור לנו בחיבור בכנס והשלם את המאמצים שלנו שהכנס יהפוך למדרגה חדשה של איחוד. חבר אותנו לכלי שלם להעברת אורך לזולת. אמן ואמן.